כן, מצ'פרים אותי. שם לב שבמרצ מסדרים אותך יפה. כן, אתה רואה? אחרים. כדאי להיות ערבי במרצ, תאמין לי. יש אפליה. חברים, השר סילבן שלום שנמצא איתנו, כבוד היושב ראש. בסדר גמור. חברים, השר סילבן שלום שיושב איתנו, אני רואה אותך בספסלים האחוריים ואני שואל את עצמי, מה, אתה מתבייש מהתקציב? אולי צריך להתחיל להתרגל. לא, אני צריך לשבת כאן בחזית. אתה מייצג את הממשלה, אתה מייצג את השרים. למה אתה יושב אחורה? תשאיר את לחבר'ה. למה? שב, שעה, כאן. תתגאה במה שהונח לנו על השולחן. יותר ממילים. אז אני צריך להעתיק את זה. איך? אתה מתגעגע? אני מתגעגע, למען האמת, מתגעגע לחיוך וזה. חברים, בואו נחזור למסחרה. הקרטונים שמונחים לנו, שהונחו על השולחנות שלנו, זה ההצגה הטובה בעיר, שחוזרת על עצמה כל סוף שנה לאיזה חודשיים שלושה. אני יושב ביני לבין עצמי, מתייעץ אפילו עם תמי, ואני אומר לה, איך אנחנו נקרא להצגה הזו? הגעתי למילה מסחרה. אתם יודעים מה זה מסחרה בעיר? כולם יודעים מה זה מסחרה? באמת, יודעים מה זה מסחרה? אתה אשכנזי שלא הגעת לזה. מסחרה זה צחוק בעיניים. מסחרה, אתה לא יודע מה זה מסחרה, דחילה. עכשיו שים מקף באמצע המילה והכל מסתדר, נכון? מסתדר? כן, מקף באמצע. לא, אני לא אעשה מס, אני לא אשלים, אני אשאיר את זה לך. מסחרה, חברים. זה מה שאנחנו רואים את זה כאן. אני שואל את עצמי כחבר כנסת, שנים על גבי שנים נלחמתי להיות כאן. שכנע חברים, תסתובב בכפרים, תלך לאלף ואלף מקומות, בשביל להגיע ליום, לשבת על השולחן ולהיות חלק ממקבלי ההחלטות של המדינה. אני צריך להגיע לכאן ולראות את ההצגה ולעבור על המסחרה הזו. אני שואל אתכם, אנחנו הגענו למצב שאנחנו, הצחוק בעיניים שאנחנו רואים, לא מצליחים לייצר את המילים לתאר את עוגמת הנפש שקורית כאן, ולכל זה קוראים משטר דמוקרטי. חברים, צריך לעבור חשבון נפש. אנחנו את הדמוקרטיה רק רואים אותה כתובה על הנייר, אבל במציאות היא לא קיימת. כל הקרטון הזה שאנחנו רואים זה שכפול של אותו תקציב של שנים על גבי שנים, שעובר תהליך של הצגה. לפני שלושה חודשים, חודשיים, ההצגה התחילה כאילו מחנה ראש הממשלה ומחנה נגידת הבנק, זה מחנה מול מחנה יאיר לפיד, שר האוצר. אנחנו לא ניתן גירעון גבוה, לא כן לגירעון, לא בעד גירעון, וכותרות. ההצגה התחילה. ושאתה קורא את זה, וואלה, מדובר במשבר. מדובר במשבר, הולך להיות משהו מעניין. כל זה, ההצגה הזו שממשיכים, שאם אני מסתכל לעומק, אני אומר, לא מטרת הציבור עומדת בפני ראש הממשלה ושר האוצר, עומד בפניהם האינטרס הפוליטי והכדאיות הכלכלית. הציבור אמנם שנה על גבי שנה, אתם מרדימים אותו בכדור האיום. האיום החמאסי, האיום החיזבאללה, האיום האיראני, עכשיו מייצרים להם איום הר הבית, וראש הממשלה הגיע למסקנה שצריך להביא את איום מתוך הבית. האיום הזה יפסיק לעבוד, אדוני שר סילבן שלום. תעביר את זה ותקשיב. אתם לא יכולים להמשיך לרמות ולצחוק על האנשים. לכל זה יש סוף. תאמין לי, יש סוף. יש סוף.
אתה יכול לשבת ננוח בכיסא, אבל הצחוק הזה לא ימשיך, לא ימשיך. עכשיו לענייני התקציב, אני עברתי שנה וחצי בוועדת הכספים, ועדת הכספים ישבתי, רציתי לחוות מה קורה שם. אני רציתי לראות את ברמת המיקרו, ההצגה האמיתית אצל ידידי יושב ראש הוועדה ניסן סלומינסקי. ושאתה סלומינסקי, בסדר, לקח לי שנה, לקח לי זמן ללמד את זה. ואתה רואה איך הדברים מתנהלים שם, באמת אתה רואה חברי קואליציה יושבים, שומעים את הדיונים, יושנים. נו, הגיע מועד הצבעה, תרים את היד. הרמנו יד. על מה הרמת יד? לא יודע. הרמת יד, החבר קיבל כסף להתנחלויות, לא מעניין. מה עם ועדת הללוף? שתחכה. מה עם ועדת גרמן? שתחכה. מספרים, ניתן את האקמול לסרטן, כמו ששר האוצר עכשיו יצא לנו עם האמירות. אני פיקוח על נייר טואלט, וואי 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 וואי, בסדר, אני ואתה, פיקוח על נייר טואלט, פיקוח על חלב סויה. זה קשור למס שהזכרת אותו קודם. המסחרה? לא משנה. אני למה אמרתי מסחרה? כי זה באמת מסחרה. ומה עושה? סוגר מפעל ונותן מענק למפעל אחר לידו חדש. וואלק מסחרה. עד כדי כך אתה מסתכל לאנשים בכלילות הזו? עד כדי כך אתה לא סופר את, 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 את התושבים? מה שחשוב לך כיפת הברזל שלך, שזה מעמד הביניים שלך? תן לי את המתכון להיות חלק מהמעמד הזה. חברים, אני מסיים, אדוני היושב ראש. חברים, ואני אומר לספסלים האלו, אני רואה רק חברת הכנסת קול וחברת הכנסת רות קלדרון. ראש הממשלה, תקשיבו טוב, יעשה לכם אמבוש, והאמבוש קרוב, אתם לא תדעו איך זה יגיע. תודה, אדוני. תודה רבה לחבר הכנסת ניסן פריג'.